על מנת להמחיש את התנועה המעגלית האנכית, הבאנו דלי שקוף. לתוך הדלי הכנסנו מצלמת גופרו. במרכז הדלי נשפוך מים. ועל מנת להיות בטוחים שתראו את האפקט, נשפוך גם קצת צבע מאכל. יש לנו דלי עם מים אדומים. בעזרת הדלי נבצע כעת תנועה מעגלית אנכית. מה אתם אומרים? המים ישפכו עליי או לא? למה המים לא נשפכו? כמו בכל תנועה מעגלית, על הדלי פועל כוח בכיוון מרכז המעגל. זהו הכוח שהיד שלי מפעילה. בנוסף, כדור הארץ מפעיל כוח כלפי מטה בכל רגע ורגע. הנקודה החשודה ביותר היא שיא הגובה. שם כל הכוחות מכוונים כלפי מטה. אבל חשוב לזכור שלגוף גם מהירות משיקית. המהירות המשיקית מעוניינת להבריח את המים מחוץ למעגל, ואילו הכוחות מעוניינים לשנות את כיוון תנועת המים. אם המהירות לא מספיק גבוהה, המים לא יצליחו להשלים את הסיבוב וישפכו. אבל אם המהירות גבוהה מספיק, הכוחות ישנו את כיוון התנועה כך שהמים יישארו על המסלול המעגלי. בקורס שלנו נלמד מהי המהירות המינימלית הדרושה בנקודה העליונה על מנת שהגוף יישאר במסלול התנועה המעגלית.